במהלך התקופה האחרונה בתחנת תמרה הוגשו מספר רב של תלונות על עוקץ ומרמה. תלונות מאזרחים על אדם אשר רכש את רכבם ושילם להם באמצעות צ'קים ללא כיסוי או העברה בנקאית מזויפת. האדם עשה את זה בצורה מתוחכמת ורכש אמונם של אזרחים וניצל מצוקתם של קורבנות שביניהם גם קשישים וגם מפונים. עם סיום החקירה הוגש כנגד החשוד כתב אישום עם 30 אישומים בבית המשפט השלום בחיפה. משטרת ישראל תמשיך לפעול בכל האמצעים, לילות כימים, על מנת למצות את הדין עם עברייני הרכוש למען ביטחון התושבים.